אז חבר הכנסת איתמר, מה התחושות שלך כרגע מכל הוועדה? מאוד סוער היום. כן, התחושות שלי תחושות רעות מאוד, סכנה לדמוקרטיה. אם האנשים האלה יעלו לשלטון, זה מה שנראה כאן, סתימת פיות. בטח שמת לב איך היא הוציאה אותם פעם אחר פעם אחר פעם, רוצים לדבר. אמרתי, לא, אתה לא תדבר, אתה לא תדבר, זה השמאל. השמאל שנאורות וחופש ביטוי בגרונו, ולמעשה הוא פשיסט, הוא שונא, הוא רוצה לסתום פיות. ואני יותר מכך חרד מהרשימת חוקים האלה, שאחד מהם זה למעשה ביטול חזקת החפות. יש לראש ממשלה זכות חפות, יש לו חזקת חפות. ומה שקורה כרגע לפי ההצעה שלהם, אפשר לסכן מישהו סיכול ממוקד, יסגור איתו חשבון, ולא משנה שעוד 3-4 שנים יצא זכאי. אז מה? אנחנו לא זוכרים מה עשו ליעקב נאמן, אנחנו לא זוכרים מה עשו כאלה שרים שנאלצו להתפטר, ואחרי זה הסתבר שלא היה נגדם כלום, דבר וחצי דבר. זה בושה, אבל זה יותר מכך, סכנה לדמוקרטיה. מה לגבי ההחלטה של בג"ץ אתמול? תחושות שלך, אנחנו ממש בממשל מתפורר. שיטת בג"ץ, כנראה שאפשר לכבות כאן את האורות בכנסת, לסגור את המקום הזה, וללכת כולנו להיות מה שנקרא עובדי בג"ץ. אני מקווה שאנחנו בחודשים הקרובים נצליח לשלוט, שיהיה כאן שלטון ימני. יש 4 שופטים של בית המשפט העליון למנות, זה הרבה, זה יכול באמת לשנות, זה יכול להביא לאיזה רוח חדשה של אג'נדה ציונית יהודית, זה תלוי בנו. שמענו עכשיו על כנראה פיגוע שהיה בירושלים, מה זה אומר אולי על הממשל שלא מתפקד? נורא והיום, נורא והיום, היעדר משילות, ואני עם כל הכבוד זה שאני לא פעם ולא פעמיים מחמין לנתניהו, יש לי גם ביקורת קשה עליו, וזה בדיוק הביקורת. אוזלת יד, רפיסות, משטרה, שאגב יכולה לעשות הרבה, תבינו, יש לנו שוטרים מתוקים, חיילים מצוינים, רק צריך לתת להם את ההוראה, הם מחכים שניתן להם את ההוראה, יש לי ביקורת קשה מאוד על ממשלת ישראל, על כל גישת הפעולה, כל תפיסה, זורקים עליהם אבנים, לא מגיבים, זורקים עליהם בקבוקי תעבירה, לא מגיבים. למה שלא יבואו וינסו לרצוח אותם?